לעולמה בסוף השבוע, והיא בת 80, תהיה היום בצהריים בבית העלמין שבגדרה. אביגיל, שהייתה כוכבת זמר בשנות ה-50, חתומה בין היתר על השירים "הבו לנו יין", "מאגדות העולם", "שירי ילדים", "כולם קוראים לי בובה", "חייל, נערה ופרח" ומצעד שיר היום הולדת. זמן קצר לפני מותה על המיטה בבית החולים, היא המשיכה לעשות את מה שהיא הכי אהבה, לשיר. השיק הדיה צירתו אל המים לעבר הים העמוק, ילדה קטנה פורת העיניים נשאתי לתה לרחוק. עכשיו תחזית מזג האוויר.